כן, אנחנו בסימן נ"ה ונכנסים פה לכל תורת מנייני המרפסות ומנייני החצרות והבתים שחווינו אותם בחודשים האחרונים. יש פה בטור כמה וכמה דוגמאות של, שנמצאות בגמרא, מקצתן בפנים, מקצתן בחוץ, ושץ שליח ציבור בתוך הפתח. היה אומר אדוני אבי הראש, זה איזשהו מצרפן, כמו, והראש לומד את זה מדין זימון, שאם ארבעה אוכלים במקום אחד, חמישה אוכלים במקום שני, והשמש באמצע, השמש מצרפן לזימון לעשרה. חצר קטנה שנפרצה במילואה, זאת אומרת, אם יש מקום מרכזי שעוד איזה מקום קטן פתוח אליו, המקום הקטן נגרר אחרי הגדול, אבל הגדול לא נגרר אחרי הקטן. יש פה כמה וכמה דוגמאות שרובם לא כל כך מעשיות. בכל אופן, מה שהרבה, השולחן ערוך מזכיר את הדוגמאות האלה, אבל בתוך כל זה כותב השולחן ערוך, כותב הבית יוסף, ומצאתי שכתב רבינו הגדול מארי אבו אב בשם גאון, דמכניס ראשו בחלון מצטרף עמהן במניין עשרה, ולא חילק בכך, ולא חילק, וכן כתב באורחות חיים, כתב רבינו היי, מי שעומד אחורי בית הכנסת, וביניהם חלון, אפילו גבוה כמה קומות, אפילו אינו רחב ד', ומראה להם פניו משם, מצטרף עמהם לעשרה. הדין הזה נפסק גם השולחן ערוך, שבסעיף י' ד' כותב השולחן ערוך, מי שעומד אחורי בית הכנסת, וביניהם חלון, אחורי בית הכנסת, זה ממש אחורי בית הכנסת, וביניהם חלון. פה זה העזרה למשל. אז לגבי העזרה, הוא אומר, אולי נקדים ונאמר, צריך שיהיו כל העשרה במקום אחד, ואינו מוציאה ידי חובתם. אם קצת העשרה בבית הכנסת וקצתם בעזרה אינם מצטרפים. קצתם בבית הכנסת וקצתם בעזרה אינם מצטרפים. בואו נניח שמדובר על עזרת נשים כפי שמקובל לבנות אותה בקומה שנייה, שעומדים בעזרת נשים מלמעלה ורואים. אומר הבית יוסף, אינם מצטרפים, מדוע? מפני שהם בשני מקומות שונים. יחד עם זה, אותו שולחן ערוך אומר לנו בסעיף י' ד' את דברי המארי אבו אב, שאם אחד עומד, כפי שראינו, מאחרי בית הכנסת, עם מי שעומד אחרי בית הכנסת, וביניהם חלון אפילו גבוה כמה קומות, אפילו אינו רחב ארבעה, הוא מראה להם פניו, מצטרף עמם לעשרה. אז יש כן סתירה בעצם בדברי השולחן ערוך. האם ראיית פנים מספיקה או לא? נפקמין על מי שעומד פה למשל, האם המחיצה, זה מחיצה גמורה מה שיש כאן, אבל רואים אותו, רואים אותו מהחלון, לא רק זה, גם אם יעמוד מאחורנית שם שיש חלון שרואים אותו, בזה, הוא עומד בחוץ לגמרי, אבל אם רואים אותו, מצטרף, כך משמע בבית יוסף. ולעומת זאת, כמו שראינו, בעזרה אינו מצטרף. אז נחלקו באמת הפוסקים בדבר הזה. המשנה ברורה עצמו מביא את שיטת הפרי מגדים, שזה בעל השיטה העיקרית, גם כנראה הפרי חדש מצטרף. אומר המשנה ברורה על ההלכה שהם קצתם בעזרה אינם מצטרפים. כתב הפרי מגדים, דהי, זה סעיף י"ז, י"ח, י"ט, י"ז, י"ח, י"ט, זה כל אותם סעיפים שמדברים על צירוף של חצר גדולה וחצר קטנה ושליח מצרף או לא. אומר הפרי מגדים, כל זה מאירי בשאינם רואים זה את זה, דברואים זה את זה, אפילו בשני בתים ממש מצטרפים דומיה דזימון לקמן מסימן קופצדיה. כלומר, מאחר שהראש לומד מזימון שאם יש ארבעה פה וחמישה פה ואחד באמצע רואה אותם מצרף, הראש לומד את זה, מכאן בעצם בניין אב לכל זה, שמה שקורה בזימון נכון גם בתפילה. צריך לדעת, בזימון אין ברכות, בזימון לא אומרים עוד ברוך אתה השם, רק מזמנים בעשרה, אבל אין, רוצים שם שמיים, אבל זה לא אפילו נברך אלוקינו וכולי, זה רק, אין פה ברוך אתה השם. ואין פה שאלה של ברכה לבטלה, לעומת זאת כאן במניין, זה ברכה לבטלה. אז אומר הפרי מגדים, אנחנו לומדים, כמו שהראש לומד בזימון, לומדים את זה כאן, אומר המשנה ברורה, ויש מחמירים אפילו ברועים, ובמקום מדחק אפשר שיש להקל. יש מחמירים אפילו ברועים, מאיר המשנה ברורה, מי זה המחמירים? אז יש לנו פירוט גדול בכף החיים, שעל זה נסע בכל המחלוקת,
האם מענייני המרפסות מצטרפים או לא, כי בענייני המרפסות זה לכאורה אדם שעומד מחוץ לבית הכנסת ורואים מראה את פניו, זה מראה המרפסות. יחד עם זה יש פה בכף החיים סיכום, כתב הרשב"א בתשובה, סימן צדיו, דכל שרואים זה את זה, אפילו אם בשני בתים מצטרפים, זה בדיוק הפרי מגדים מסתמך על הרשב"א הזה, שאפילו בשני בתים מצטרפים, אז עומדים על המרפסת פה, על המרפסת פה, רואים זה את זה, מצטרפים. דומיה דה זימון, גם הרשב"א משווה את זה לזימון, והביאו מגן אברהם וכו'. ומזה כתב הפרי חדש, דעד אמרינא נחא, מן האגף ולחוץ כלחוץ, מתוקמה דווקא כשאינם רואים זה את זה. זאת אומרת, גם הפרי מגדים, גם הפרי חדש, מסתמכים על הרשב"א, ואומרים שכאשר הם רואים זה את זה, מצטרפים כולם עם ציבור מיתוק מדב כשאנחנו רואים, אבל ברואים כאגבנה מצטרפים, וכן כתב הפרי מגדים, אמנם השירי כנסת הגדולה בהגעת בית יוסף לא סביר עליה כהרשב"א, משום די הרשב"א בדרך אפשר אמרה למילתי ולא שמח על טעם זה, זאת אומרת הרשב"א רק אלה אפשרות שאולי אם רואים זה את זה מצטרפים, אבל אומר השירי כנסת הגדולה שהרשב"א לא חתך ההלכה למעשה, וכן נראה דעת אליה רבה ועוד כמה וכמה פוסקים שמזכיר כאן כף החיים, גם המחזיק ברכה אחידה כתב שכן הוא דעת מהרש בן הרשבץ, עוד כמה וכמה גדולים, והביטוי שהוא אומר כאן, אם היולדה והמחזיקה לא פסיקה לי, ענה נכו נכו ונסמוך עליה, היולדה והמחזיקה, אם היולדת הסברה הזאת, הרשב"א, שהוא ילד את הסברה הזאת, לא פסיק עלי, ענן, איך הוא נהיה קומיניסט מוכה לי, וגם וכו', ירן כתבה מרדכי, וכן עיקר, אומר הכף החיים. אף על פי כן, באמת הסתירה בדברי השולחן ערוך נשארה, ולכן נהגו, בעצם בזמנו, ממש בתחילת הקורונה, כתבתי פסק מאוד ברור ונוקף, ושמחתי, אומר המשנה ברורה עצמו, מביא את הדעה השנייה, כתב הפרי מגדים שאם רואים מצטרפים, ויש מחמירים, אפילו ברואים, ובמקום הדחק אפשר שיש להקל. מאחר שהמשנה ברורה עצמו הביא את שתי הדעות, ואמר בשעת הדחק אפשר לסמוך על הרשב"א ועל הפוסקים האחרים, על הפרי מגדים, פרי חדש שאומרים שמצטרפים ברואים, לכן במנייני המרפסות בוודאי זה היה שעת הדחק, ועל פי זה פסקתי שבענייני המרפסות מצטרפים. הערה נוספת שיש כאן זה באמת שאלה, שעוד פעם זה קצת סתירה, כתב רבנו הגדול מארי אבו אב, זה רבו של הבית יוסף, אחד מרבותיו, ראינו גם המארי בי רב וגם המארי אבו אב, בעניין צירוף התיבה שמצטרף החזן להשלים לעשרה. הנה התיבה שלנו, האם התיבה שלנו היא רשות בפני עצמה או לא? יש בה מחיצות 80 סנטימטר, שזה מחיצות גמורות, והתיבה, מי שעומד על הבימה, לכאורה, לא מצטרף, כי הוא ברשות אחרת. אז אומר המארי אבו אב, ראיתי מי שמפקפק בדבר הזה, שנראה שהתיבה היא כמו עלייה, ואינו מצטרף, אבל נראה שהיא בטלה לגבי בית הכנסת, שאינה אלא כמו תשמיש בית הכנסת, והוא כתל ואפר שבבית הכנסת גבוה שמצטרפים, והנה המחיצות של התיבה, אינם אלא לנוי, ולא להבדיל מחיצה בפני עצמה, וכן נהגו העם, עד כאן לשונו, וכן כתב גם הרשב"א בתשובה, אותו רשב"א שהבאנו אותו ביחס לרואים זה אלו את אלו, כן כתב הרשב"א בתשובה, שהתם מפני שאף על פי שהיא גבוהה עשרה ורחבה ארבעה ויש לה מחיצות גבוהות, אינה עומדת לתשמיש בפני עצמה אלא לתשמיש בית הכנסת ורגלי בית הכנסת בתוכה, ובאלה כתיבה ומחיצה בפני התורה וכו', ולכן אינם מפסיקים. ומביא הרשב"א ראיה מפרק החליל, שם מסופר על בית הכנסת של אלכסנדריה, שהיה בית כנסת ענק עם אלפי משתתפים, שבימה גדולה של עץ הייתה בנויה באמצע, וחזן הכנסת עומד עליה, זה אותו חזן הכנסת שהיה מניף בסודרים, וכולם יודעים מתי לענות אמן והכל, כי לא היו שומעים את השליח ציבור מרוב גודל של בית הכנסת, אבל הבימה הגדולה של עץ בנויה באמצע, אז משמע שהייתה בימה והיא לא הייתה... אבל רק אומר רבית יוסף שאם המחיצות מגיעות לתקרה צריך עירוב לכל אחד ולכן לא מצטרפות. גם בזה פוסק רבית יוסף
בסעיף מחיצות, כן, בסעיף יט, שליח ציבור בתיבה, זאת אומרת על הבימה, ותשעה בבית הכנסת מצטרפים, אף על פי שהיא גבוהה 10 או חוות ד', יש לה מחיצות גבוהות 10, מפני שהיא פתילה לבית הכנסת, ויש מי שכתב, דען למילה, כשאין המחיצות מגיעות לתקרת הגג, אז שוב אנחנו פה נתקלים בסתירה, הרי אמרת שאפילו מי שעומד מאחורי בית הכנסת, ורק מראה את פניו כבר מצטרף, אז מי שעומד על הבימה, כולם רואים אותו, עם המחיצות שיש לנו כאן, רואים את מי שעומד על הבימה, אז מה השאלה? בוודאי שיכול להצטרף, כלומר אמרתי, הסתירה בדברי רבי יוסף היא לא, היא סתירה שעד עכשיו איננה נפשטת, אלה פושטים אותה לכולה, אלה פושטים אותה לחומרה, ולומר שמצטרפים, וכמו שאמרנו, בשעת הדחק אפשר להצטרף, אבל כשזה לא בשעת הדחק, לא, השאלה אם המחיצות שלנו, האם הן מחיצות, לכאורה הן באות באמת כדי לעשות מחיצות, כדי להיות מחיצות בין אחד לשני, כדי להפריד בין הזה, כדי שחלילה לא נדבק. אבל בכל אופן, המחיצות האלה, אנחנו רואים אחד את השני, וזה תחת קורת גג אחת, ומחיצות שלא מגיעות לגג, אז אפשר לסמוך על דברי הבית יוסף בבימה, שהבימה, שמי שעומד על הבמה מצטרפת, למרות שהבימה באמת מסיבה אחרת, אבל בכל אופן, אצלנו כמעט ואין בעיה, כי בכל קפסולה בדרך כלל יש 10, אבל אולי יותר מזה, גם עוד הלכה שנזכרת, אם יש 10 במקום אחד, אין פה שאלה של צירוף, אלא רק האם יכולים לענות אמן יש מרבה וברכו ולהצטרף לקדוש וקדושה ולכל השאר הדברים. אז זה פשיטה שמצטרפים, אפילו אם עומדים בחוץ ולא רואים זה את זה ולא כלום. כלומר, אם יש 10 במקום אחד, 10 מצטרפים וכל השאר נגררים בלי שום קשר לשאלה של צירוף. כל הדיון הוא אם יש 4 במקום אחד ו6 במקום אחד או 5-5, שם הדיון האם מצטרפים או לא. אבל כשיש 10 במקום אחד, אין שאלה בכלל, ודאי שכולם מצטרפים, אז די לנו שיש לנו בקפסולה אחת, 10 כבר ודאי מושך את כל הקפסולות בעקבות ה... כן. לא חייב, זה גם שרשרת, זה גם בסדר, לא חייבים שכולם. יש שאלה רק, שוב, כף החיים מזכיר אותה, השאלה אם צריך להכניס את ראשו דרך החלון כדי שהוא יצטרף, או די לראות, אבל רוב הפוסקים אומרים שהכוונה רק לראות, אפילו עומד, יש סורגים קטן, סורגים עם צפיפות, אבל רואים שעומד שם בן אדם, אז הוא מצטרף. יש לנו בבית הכנסת, עוד יוסף חי, נשאלתי על שאלה, יש בית כנסת ויש אולם לידו, ויש אנשים שמאוד חוששים, אז הם בתפילות לא נכנסים לבית הכנסת, אלא נמצאים שם ומסתובבים, משוטטים, זה אולם גדול, זה כיף ללכת, יושבים, ולא רואים אותם, לא כל הזמן רואים, אז שאלו אותי, אז אמרתי שאם יש 10 בבית הכנסת, אין שאלה, הם בוודאי מצטרפים.